מצוות ערב יום הכיפורים. יש מצווה גדולה לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים. הגמרא אומרת, כל האוכל ושותה בתשיעי כאילו התענה תשיעי ועשירי. בעזרת השם, כשנצום ביום הכיפורים בעשירי, ביום שני, וביום ראשון נאכל ונשתה, גם זה יחשב לנו כאילו צמנו, כאילו צמנו פעמיים, תשיעי ועשירי. כמובן, כשאוכל לשם מצווה, וצריכים להבין למה השכר כל כך גדול למי שאוכל בערב יום הכיפורים, מהו הטעם. רבינו יונה בשערי תשובה מביא שלוש טעמים. טעם אחד פשוט, שיהיה לו כוח לצום. יום קשה, יום של חמש תפילות, יום של 10 וידויים, יום שצריכים לחזור בתשובה. אם לא יאכל הרבה, לא ישתה הרבה, לא יהיה לו כוח. שלום, פעמים רואים בסוף יום הכיפורים כבר במנחה, בנעילה, אנשים חלשים, אין להם כוח, לא טוב, שמיתן לכולם כוח. אז לכן, מצווה לאכול הרבה, לשתות הרבה, שיהיה לו כוח. אותם אחד. טעם נוסף, יום הכיפורים זה חג. בכל חג צריכים לעשות שתי סעודות. שבת. שבת החיוב הוא 3 סעודות, ובחג 2 סעודות. ויום הכיפורים הוא חג, אז מה עם סעודות החג? הקדוש ברוך הוא ציווה לצום, להתענות. אז לכן עושים את הסעודות בערב יום הכיפורים. לכן יש מצווה במקום סעודות החג לאכול בערב יום הכיפורים לפחות פעמיים. חוץ מהסעודות, אוכלים דברים טובים, ממתקים, שמחים, וזה אני מגיע כאן לטעם השלישי. הטעם השלישי שמסביר רבינו יונה למה המצווה היא כל כך גדולה לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים. אתם יודעים רבותיי, מי הוא האדם שרגיל לאכול הרבה, לשתות הרבה? אדם שמח. אדם שמח. הוא שמח, חתונה, בר מצווה, פדיום הבן ברית, אוכל, מבקש תוספת. אדם שמח, אוכל. בר מינן, לא עליכם ולא עלינו, אדם עצוב, אדם אבל, לא בא אוכל, לא נכנס אוכל. ערב יום הכיפורים, ביום ראשון, אוכל, שותה, שוב אוכל. אלו, מה קרה? מה? ביתך מתחתנת? הבן שלך בר מצווה, מה אתה אוכל? מה אתה שמח? אתם יודעים מה הוא שמח? הוא שמח שבעוד כמה שעות תיכנס קדושת יום הכיפורים ותהיה לו מחילה, סליחה וכפרה על כל אבונותיו שחטא במשך השנה. כי כל מצוות לא תעשה אינם מתכפרות בתשובה לבד, אלא רק תשובה ביום הכיפורים. האדם הזה מראה שהוא ירא השם, הוא חרד, הוא פחד לעוונותיו, וזאת השמחה שלו. לכן נחשב לו כאילו התענה תשיעי ועשירי. ולכן השמחה הנפלאה כשנברך שהחיינו, נשים הרי מברכות שהחיינו בשעת הדלקת הנרות, להדליק נר של יום הכיפורים שהחיינו. ואנחנו כשנברך בבית הכנסת
מברכים שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. איזה שמחה. אז אחד פעם שאל אותי, מה השמחה הגדולה הזאת? מילא בעזרת השם שבת הבאה אחרי חתימה טובה ניכנס כולנו לסוכה, כל אחד יתהיה לו סוכה כשירה, מעודרת, יפה, מובן שחיין וכימן וגם לזמן הזה. אבל מה השמחה? מה השמחה ליום הכיפורים? שמה שהוא שם 25 שעות מ-5 יום ראשון עד 6 ביום שני? מה השמחה? אז רבותיי, שנדע שהשמחה, שמחת שהחיינו ביום הכיפורים, היא עוד שמחה גדולה מזו של סוכות. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה של כפרת עוונות. כי אם אדם לא חוזר בתשובה, אז על אווירה הכי קטנה יצטרך לסבול בגיהנום יותר מכל ייסורי איוב. וכאן בתשובה, בתשובה, בבידוי, בקבלה לאבא, מתכפר לו הכל. כל העוונות מתכפרים לו. יש שמחה גדולה מזו? בערב יום הכיפורים מצווה ללכת למקווה. כל אחד ואחד, כתוב בהלכה שחייבים ללכת למקווה להיטהר כדי לקבל את קדושת היום. הוא יכול כבר ללכת קצת לפני חצות, אבל הטבילה שתהיה אחרי חצות היום. ראוי בכלל ללכת כל ערב שבת למקווה. האריז"ל כותב שאם לא טובלים לכבוד שבת אז לא זוכים לקבל נשמה יתרה. יש מצווה ללכת כל ערב שבת למקווה, אבל ערב יום הכיפורים בוודאי. להעביר את ערב יום הכיפורים בתשובה, במעשים טובים, בלימוד תורה, וכמו שאמרנו, באכילה. מתוודים כבר בשעת המנחה. לפני סעודה מפסקת מתפללים מנחה, ובאלוקי ניצור כבר מכניסים את הבידוי של יום הכיפורים. כל הבידוי של יום הכיפורים מתוודים במנחה. למה? כי חז"ל חששו חלילה שמא יחנק בסעודה מפסקת, וכבר עומדת להיכנס קדושת אופפת כבר מאחרי חצות היום, קדושת יום הכיפורים, וימות בלי תשובה. לכן נצווה וחייבו אותנו חז"ל להתוודות במנחה של ערב יום הכיפורים. יום הכיפורים כולם יודעים, 5 עינויים, עשו באכילה, עשו שתייה, עשו ברכיסה, עשו בשיחה, עשו בתשמיש המיטה, עשו בנעילת הסנדל. ברכיסה עניינו, עד כמה עשו לנו רכיסה? שנטילת ידיים, אף על פי שכל בוקר הנטילה היא עד הפרק, כל בוקר חיוב ליטול עד הפרק, אבל היות שיום הכיפורים אסור ברחיצה, נוטלים ידיים 6 פעמים לסירוגין רק עד סוף קשרי אצבעותיו. עד סוף קשרי האצבעות. ואז שידיים עוד לחות הרבה, עדיין לא ישפשף את עיניו. כי זה עוד בגדר רחיצה. אחרי שיפלו לו הטיפות הגדולות, אז יעביר אותם על עיניו. יותר מזה אסור, כי זה אסור ברחיצה. אין מה לדבר שאסור בשיחה, שיחת שמן, ודאי שאסור. אם יש בתי כנסת שמספריצים כזה מים, אני יודע, מי בוסם, חז ושלום, חז ושלום, ביום הכיפורים אסור לעשות את זה. אסור סתם להכניס אצבע במים. להריח מיני בוסם
מותר, אבל לא לשים על מטפחת. לא לשים על מטפחת בגלל שזה מחבס, ולא לשים על הידיים כי זה רטיבות, זה שיחה, זה שיחה, זה אסור. להריח מותר, והפוך, כל מיני אלבוס הם לא מברכים, אבל כתוב לקחת מיני בסמים, עשי בסמים, עשבי בסמים, מדי פעם להריח כדי להרבות בברכות. כמובן שאסור לשטוף פנים, אסור לשטוף את הפה. ללכת רק עם נעלי גומי, נעלי אצבע, נעלי פלסטיק, אור אסור. אלו הם העינויים של יום הכיפורים. כתוב ביום הכיפורים לא לנגוע באוכל, אסור לנגוע באוכל. אמנם אישה המטופלת בילדים קטנים זה משהו אחר, צריכה להכיל אותם, אבל אם הם כבר ילדים גדולים שיכולים בעצמם להסתדר עם אוכל, יקחו הם את האוכל. רבותיי, יש הבדלה מיוחדת במוצאי יום הכיפורים שאין דבר כזה בשום חג. כל חג מבדילים בלא נר, רק במוצאי יום הכיפורים חייבים לקחת נר, ורגילים להדליק את נר, את נר שמבדילים עליו מנר ששבת. אם מדליקים נר על הורים, או יש, לא יודע אם כולם מדליקים נר זיכרון למי שאין אבא או אמא, יש עוד נר שמדליקים, נר חיים, נר שכל בית אב מדליק, הוא נקרא נר חיים, כנגד משה רבינו שהוריד תורה לעם ישראל ביום הכיפורים ואמר לו השם הצלחתי כדבריך, ומהנר שדלק כל יום הכיפורים מזה מדליקים נר להבדלה, לא מהגפרור, כדי ללמד שיום הכיפורים חייב את האש לשבות, והוא לא כשאר יום טוב. וחז ושלום במוצאי יום הכיפורים ללכת לרוץ לאכול ולשתות ולא הבדלה. התשובה ניכרת במוצאי של יום הכיפורים. כמה התפלל? 5 תפילות, 10 וידויים. איך יכול להיות רק נגמר יום הכיפורים? איזה תפילה פרדית? הוא רץ, הוא מדלק. מה היה? אז מה קיבלת עליך? נגמר יום הכיפורים, הוא מתחיל להשתולל. אז מה עשה? אז איפה התשובה שלו? לא זז כי הוא זה? היה כל יום הכיפורים מלאך, אנחנו מדברים למלאכים, מלאכים, אתם יודעים איך הוא התעלה? איך התעלה? הוא עמד, הוא לבן, מלאך לא אוכל, הוא לא אכל. מלאך צועק בכל רם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, הוא צועק, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יום הכיפורים, אין שטן, יום הכיפורים אנחנו דומים למלאכים, נגבר יום הכיפורים, הוא מזנק מהמלאך מהשמיים עד הצלחת. כדי להתעורר קצת ליום הכיפורים, שנדע מה אנחנו חייבים לתקן, הבאתי כאן דברי התעוררות נפלאים מהגאון מבילנה. זה בזכותו של רב אורי זוהר, הופעתי איתו בשבוע שעבר באיזה מקום, והוא הביא את זה, זה היה קטע ביתד. דברים נפלאים של הגאון. רבותיי תשמעו, בעת שמוליכים את האדם
מביתו לקברו. בדרך, בדרך מהבית, חברה קדישה סוחבים אותו מהבית לקברו. אז תיפקחנה כל חושיו ורואה מה שלא היה יכול לראות בעת חיותו. כי בחיותו עובדים רק חמישה חושים. ברגע שהוא נפטר, הקדוש ברוך הוא פותח לו כאלה חושים ומראים לו עונשי הגיהנום ותענוגי הגן עדן, ורואה איך קילה ימיו באבל וכל כספו וזהבו אשר עמל עליהם הם לצנינים ולחוכים בעיניו. זה קוצים, הוא רץ אחרי כסף, זהב, תענוגות, כל זה לקוצים בעיניו, כי בעבורם קנה לנפשו עונשי הגיהנום, גם הפסיד תענוגי הגן עדן. והתבונן עד בשכלו הזך כמה תענוגי גן עדן הפסיד בעולם הזה. אז הוא יבין מה הוא הפסיד, כי יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. וכמה שעות היה בכל ימי חייו אשר הלכו בבטלה, אשר בכל שעה ושעה היה יכול להרוויח גן עדן ותענוגים נפלאים אשר עין לא ראתה. מה הפסדנו? מה הפסדנו? יפה שעה, המשמע אומר, התנאים, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא יותר מכל חיי העולם הזה. מה זה שעה אחת של קורת רוח? מסביר המכתב מאליהו, קורת רוח זה כשהוא בעולם הבא מבחוץ לא נתנו לו להיכנס. זה כמו שבבקשל באולם חתונות מבשלים אבזים פתומים לאנשים מכובדים והוא לא מוזמן, הוא בחוץ, הוא מריח, כזה ריח, יש לו קורת רוח. מי שיהיה לא בעולם הבא, מבחוץ, תהיה לו קורת רוח, והקורת רוח בעולם הבא היא יותר מכל חיי העולם הזה. מה זה חיי העולם הזה? אם ניקח את כל ההנאות, את כל העושר, את כל התענוגים שיש לכל העשירים בסביון, בכל הארץ, בכל אירופה, בכל אמריקה, נאסוף את הווילות, את הקוטג'ים, את הקדילקים, את כל הדולרים בכל הבנקים, את כל הבגדים ואת התענוגות. לא מספיק מהדור הזה, ניקח מה שהיה לכל המלכים, לכל השרים, לכל המיליונרים, מהאדם הראשון עד ימינו, כל זה ניתן לאדם אחד. כך אז שנדע שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, שעה אחת, שעה אחת בחוץ, קורת רוח בעולם הבא יותר מכל חיי העולם הזה. עכשיו תתארו לכם, לא בחוץ בעולם הבא, בתוכו, ולא שעה אחת אלא חיי נצח נצחים בלי סוף, בלי סוף, בלי סוף, מיליונים, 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 מיליונים. הוא יש שם בתוכו בעולם הבא, ממש בתוכו. יש משהו יותר מזה? אומר התנא, יש, יש, יש ויש. אתם יודעים מה? אתם יודעים מה? אתם יודעים מה שווה יותר מכל חיי העולם הבא? מכל חיי העולם הבא. יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה יותר מכל חיי העולם הבא. שעה אחת של תורה,
אתה יושב ולומד משניות, אתה לומד גמרא, אתה לומד הלכות, אתה לומד מוסר, אתה לומד חומש. שעה אחת של תורה, תשובה, מעשים טובים, שווה יותר מכל חיי העולם הבא. זה כותב הגאון. זה לא איזה רבנים שמבלבלים, הם לא יודעים בדיוק מה שהם אומרים. אתם יודעים מי היה הגאון מבינה, רבותיי? אתם יודעים מי כותב את זה? הגאון מבינה, הגאון מבינה ידע 10 נוסחאות בספר יצירה. אתם יודעים מה זה ספר יצירה? שהצדיקים מיוחדים בכל הדורות ידעו לייצר גולם, אדם שיכול ללכת, לעשות, הוא רק לא מדבר. כמו שהמהר"ל מפראג בזמן ההצהרות על היהודים, עלילות אדם, עשה גולם, יוסף היה גולם, והוא עזר מאוד ליהודים. והגאון ידע 10 נוסחאות, והוא אמר שהנוסחה הנכונה ביותר היא של האריזל, ושם גם יש מספר טעויות דפוס, והוא תיקן אותם, והוא התחיל לעשות יצירה, אדם, הוא הגאון לייצר אדם, ופתאום הראו לו משמיים שלא מרוצים מזה, הוא הפסיק. וזה היה לפני בר מצווה. זה היה לפני בר מצווה. לפני בר מצווה הוא ידע 10 נוסחאות, מה שענקי עולם רק ידעו. הוא תיקן את הארי בטעויות דפוס לפני בר מצווה. איך הכל היה גלוי לפניו, ברור לפניו. היה יהודי בווילנה שהיה מסתכל על בן אדם ואומר לו, מה עשה לפני שעה, מה עשה אתמול בערב, מה עשה שלשום בערב, מסתכל על הפנים, אומר לו מה עשה. אמרו לגאון מווילנה שיש כזה בן אדם, מסתכל על הבן אדם, אומר לו מה עשה אתמול בערב. אמר הגאון, תביא אותו אליי. הוא בא, הוא מסתכל על הגאון, אמר לו הגאון, נו תגיד מה אתה יודע, מה עשיתי אתמול ב-12 בלילה. הוא מסתכל על הגאון ואומר לו, אתמול בלילה, בחצות הלילה, הוא אומר לגאון, אתה ישבת כאן, מצד ימין ישב רב שמעון בר יוחאי, מצד שמאל הארי, ולמדתם שלושתכם ביחד. והגאון הזהיר אותו שישתוק ולא יספר. זה היה הגאון. זה ממקצת מהגאון. ככה על קצה המזלג, קצת מה זה הגאון. מה הוא כותב כאן? אוי, אוי, הקדוש ברוך הוא יפתח לו אז את שכלו הזך ויבין כמה תענוגי גן עדן הפסיד בעולם הזה, כי יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא, וכמה פסעות היה בכל ימי חייו אשר הלכו בבטלה, אשר בכל שעה ושעה היה יכול להרוויח גן עדן בתענוגים נפלאים אשר עין לא ראתה. ומחמת גודל התשוקה אשר הוא רוצה להתאבן שם, הוא רואה את כל התענוגות, הוא רואה את כל תענוגות גן עדן. ומחמת גודל התשוקה שהוא רוצה להיכנס שם והוא אינו יכול להיכנס, מחמת שלוכלך בצועת אבונותיו, אז הוא מרוצה ומסכים להיענש בגיהנום בעונשים קשים ומרים, רק לבוא אחר כך לתענוגי הגן עדן. הוא מוכן להסתרב בכל השריפות שצריכים להסתרב בגיהנום, ובלבד להיכנס אחר כך וליהנות בגן עדן. ואין בכוח אדם, ואין בכוח אדם לצייר גודל שברת ליבו וחרטתו. אף אחד בעולם לא יכול לצייר מה גודל שברון ליבו על ששרף את ימיו, את שעותיו. ואם היה לאדם, אחים יקרים, אם היה לאדם בעולם הזה אחד מאלף
אלפים חלק מהצער שיש לו שם בעולם הבא, יהיה מוכרח למות מחמת שלא היה יכול לסבול גודל הצער. אם היה לו בעולם הזה, כאן, אם השם היה פתח לו את העיניים, את השכל, לראות, אתם יודעים כמה? אחד מאלף אלפים מהצער ההוא, הוא ימות מרוב צער, הוא לא יוכל לסבול את זה. רק בעולם הבא, נותן לו הקדוש ברוך הוא כוח, שיכול לסבול זה הצער. ואז גודל תשוקתו, שיתנו לו רשות לחזור לביתו ולעסוק בתורה ועבודה כל ימי חייו. אז גודל תשוקתו, רק תיתנו לי לחזור הביתה, הוא איך אני אלמד, הוא איך אני אתפלל. הוא ממרץ שערות ראשו וקורע את בשרו ואומר, אוי לי, איך החלפתי עולם בתענוגים נצחיים על עולם חושך. והצער הזה קשה לו מכל יצורי גיהנום. הצער הזה שהוא רואה מה החליף, מה החלפתי ומה, זה קשה לו יותר מכל יצורי גיהנום. אחים יקרים, תראו מה אפשר להחליף, מה אפשר להרוויח ומה אפשר לאבד. כמה חייבים להתבונן, לעשות חשבון נפש, מה יתבעו מאיתנו. הבאתי כאן רבותיי, הבאתי כאן, תוכלו אחרי השיעור לקחת וידוי, וידוי שראוי לפרט, כמו שהרמב״ם אומר, שצריך לפרט את החטא, ויום הכיפורים זה יום כפרת עוונות, הקדוש ברוך הוא מוכן לסלוח, לזרוק את כל עוונותינו במצולות ים, בתשובה אמיתית, חרטה, וידוי וקבלה לאבא. ולכן צריכים לפרט את החטא. אז יש כאן יהודים ממש עשו לשם מצווה, לקחו, התפסו את הוידוי של אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי, הבינו את כל האווירות שמופיעות, לא את כולם, אבל חלק גדול מהאווירות שמופיעות בכל אות ואות. הוא כאן לקחת, כל דבר כזה עולה 10 אגורות, ואני מבקש לא שמישהו ייקח כמה, כי לא יספיק. אם בסוף יישאר, יישאר, אבל לכתחילה שכל אחד ייקח רק אחד. למשל, עשמנו אבירות באלה, אכלתי מאכלים אסורים, צריכים להתוודות, אכלתי מאכלים אסורים, תבל, שביעית, רבותיי, התחילה שמיטה, חייבים לקנות בחנויות שמיטה, קדושת שביעית על הפירות. כמה חקלאים גיבורים, גיבורי כוח, עושי דברו לשמוע בכל השם, עזבו את עבודת האדמה, שנה שלמה, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, לא עובדים. בשביעית שעברו, בשביעית שעברה, היו 1,500 חקלאים בעלי מטע שדות, והפעם ברוך השם יש 4,000, כן ירבו. זה ניסיונות נוראים, אבל מה אנחנו בסך הכל אומרים לנו שנקנה וברוך השם מביאים סחורה ערבית? אלא מה, יש מקומות צריכים לתרוח וזה לא קל וצריכים להתאמץ. כן, שמצוות השם אלוקים צריכים להתאמץ. אכלנו אורלה, אכלנו תולעים, שרצים, הוא רעב, הוא אוכל פלאפל, כמה תולעים בפלאפל,
הוא אוכל עוגה, כמה... איך אתה קונה? איך אתה נכנס? איך אתה נכנס לקונדיטוריה? אתה אוכל, אתה קונה עוגה. מי בדק את הקמח? איזה חומרים הכניסו? איך אתה אוכל בלי הכשר? של מחללי שבת, אפשר לתמוך על כשרותם? הם מצפצפים מסכנים על השם במחללי עמות יומת. אז מה מדהיג אותו תולעים, שרצים, מה זה מדהיג אותו? היה, לפני 3 שנים, היה בקולבוטק, תפצו ברמת גן, אחד בעל קונדיטוריה, עושה עוגות, בקומה השנייה, יש לו שם, הוא עושה את המיקסר, את הבצק, את הנה, תפצו אצלו שהכניס לעוגות ביצים עם חטאי פרוחים, מקוקל, שתוכלו למסריח, ממשרד הבריאות זה לזבת צריכים לזרוק. מי יקנה דבר כזה? אמא תקנה, תעשה מזה חביתות לילדים? הצעה הכי טובה למכור את זה לקונדיטוריה. אף אחד לא רואה מה הוא עושה, קומה שנייה, יש שם קומה שנייה, שם פותח את כל הלכלוך הזה, מכניס את זה למקסר, למטה הוא מוכר, למטה הוא מוכר, שם הוא נקי, לבן, מצוחצח, נכנסים אנשים, הוא ראה קצת, ערב טוב, ערב טוב, אני מבקש את, את החתיכת עוגה הזאת, המלוכלך הזה, את, הגיוני, מה אתם רוצים? הוא תופס ביד, חתיכת נייר לבן, חתיכת נייר לבן, פינצטה, בקסה, בקסה, הוא לא נוגע ביד, אמנם מישהו אמר, הוא מפחד מהאפרוח, זה אוכלים בחיפה באולמות חתונה חצי שנה אכלו בשר חמורים בהכשר הרבנות הערבים שהביאו את החמורים זייפו גם את החתמת ופלח איזה שמשים לא נדבק בהם מירת שמיים לא נדבק בהם מירת שמיים מאכלות האסורים מי שרוצה ורבותיי, אני באותה פטרה. כמה אכלנו כאלה? אוי, אוי, אוי. כמה אכלנו כאלה פלאפלים ועוגות ובשר ובית? האם יש לנו מושג? כמה מלאכים מחבלים מקטרגים עומדים לקטרג עלינו? ואת כל אלה אנחנו יכולים להחריט ביום הכיפורים השם מוכן להחריט אותם בתנאי חרטה גמורה וידוי ואנחנו נוראים כאן על הוידוי וידוי וקבלה לאבא קבלה לאבא שאנחנו לא נאכל במקומות מפוקפקים עד שלא נראה איך שראוי בדעת הרב לנדו הבל זה לא נאכל וככה לאט לאט צריכים ללמוד כל דבר אוי אוי אכלתי ללא ברכה לפני האוכל ולאחריו לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה או שכן ברכתי וכאילו לא ברכתי וכדי להבין טוב איך להתוודות כדי להבין שבכל זאת יש לנו קצת עבירות, קצת יותר מדי, אז כדאי רבותיי לדעת כמה דברים מיסוד ושורש העבודה שהיה עובד את השם בצורה נפלאה, הוא אומר אוי כמה עבירות אדם דש בעקיביו, ויש מן שבין אדם למקום, ומהן שבין אדם לחבירו ונבאר תחילה אותן שבין אדם למקום רבותיי, דברים קטרים אבל אני ככה אש שיבין לאישורו כמה מאות אוי אוי כמה מאות ואלפים מצוות עשה מן התורה של ברכת המזון ברך שלא בכוונה
וכמה מקוות הססל קריאת שמה קרס שלו בכוונה, וכמה מאות ואלפים תפילות התפלל שלו בכוונה. ועל זה נאמר, הוא לא עבדו בכל לבבכם, איזו עבודה שהיא בלב, ובאמר זה תפילה. וכמה ברכות הנהנים וברכות המצוות דרך שלו בכוונה, ועבר על הססל ועשית על פי הדבר שיגידו לך, ולא תעשה שלא תסור. זולת העונש החמור הנזכר בגמרא הקדושה על זה שנהנה בלא ברכה מהעולם הזה, ואף שברך. עבודי, כמה אלפים ברכות שאפילו שכן ברך אך לא כיוון ליבו בהם כראוי, כלא נחשב בעיני המקום ברוך הוא וברוך שמו. וגם אין הדת סובלו, הדת לא תסבול דבר כזה. למה? בלי כוונה? מה? אתה זורק ברכה בלי כוונה? דהיינו, אדם גם רעב ואין כוח, ולא שתה מים ויעש, ואכל מאכלים אשר לא עמל בו, ולא גידלו, והתענג בדשן נפשו מהם תענוג גדול, ואף לא נתן הודעה ושבח כראוי לבורא יתברך שמו ויתעלה זכרו לעד, על שיצרו ברא כל אלה, והכין לפנה מטבח, היתבלעו השכל האנושי זאת? עושה דבר מוצמא, הוא ממש יבש. בוודאי ינדעת סובל, ויעלה האדם על ליבו, הברכה אחת היא לך שנעשה כמצוות אנשים מלומדה, ועלו למאות ואלפים ברכת המזון ברך כל ימי חיותו. גם ברכות ההודעות כברכת אשר יצר כמה פעמים בכל יום ברך שלא בכוונה כראוי. אם כן רבותיי, רבותיי, כמה פעמים היה יכול ללמוד ולא למד, וביטל מצוות עשה של תורה, וכמה פעמים למד והפסיק באמצע הלימוד. זה וידוי, זה וידוי. ועל כל זה הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שאם נשוב אליו ונתקן את עצמנו, אז הוא יסלח לנו. רציתי, וזה כל אחד ילמד, אפשר בשבת, יש לו זמן, בשבת אסור להתוודות, בשבת אסור להתוודות. אני מדבר כדי ללמוד את הדברים, זה אריכות מאוד. הוא גם מסביר כל מילה מאיזה שורש זה בא, שם הוא אומר, הרמב"ן מסביר מלשון שממה, פשוט ללמוד את הדברים בערב יום הסיפ, ללמוד את הדברים כדי שידע אחרי זה מה הוא צריך להתוודות. אז רציתי כאן, וחוץ מזה, אם יש אנשים שיודעים שהם חטאו, וזה לא כתוב כאן, לא הכל כתוב כאן, אז אני מצאתי דבר חשוב מאוד שלא כתוב, וחייבים להתוודות על זה. חשוב מאוד, כי עברנו מזה גם אלפי עבירות. באות ד' דיברנו דופי, אז הוא מזכיר הרבה עבירות. דיברתי דיבורים אסורים, לשון הרע, רכילות, שקר, ניבול פה, ליצנות, חנופה. דיברתי בגנות הזולת, וכל שכן בגנות רבותינו. דיברתי בבית הכנסת, וכל שכן בתפילה. דיברתי כפירה ומינות, חולין ומסע ומתן בשבת ויום טוב. אז כאן צריכים להוסיף כמה דברים. כתוב, דיברתי לשון הרע, יש איסור חמור לשמוע לשון הרע, לקבל לשון הרע. אפילו אם לא דיברתי או התוודאתי על דיברתי, אבל שמעתי. ואני אגיד לכם מניסיון רבותיי, שבשמיעת לשון הרע נכשלים הרבה יותר מדיבור. זאת אומרת, מי שכבר כן מקבל על עצמו להידער, ואנחנו ברוך השם רוצים להתעלות, אז אדם שם לפיו מחסום, הוא נשמר לא לדבר. פתאום ההוא זרק לו משפט על השכן שלו, על הזה, הוא שמע לשון הרע. אז קודם כל, אל תאמין, אל תאמין.
אבל האמת היא שאסור גם לשמוע. אז צריכים להתוודות, להוסיף את זה עוד לפני יום הכיפורים. ודיברנו דופי, תוסיף. שמעתי לשון הרע, קיבלתי לשון הרע, ושמעתי רכילות, קיבלתי רכילות, אלפי עבירות כאלה. וראוי מאוד, אחים יקרים, להוסיף, לא ככה, דיברתי בבית הכנסת וכל שכן בתפילה, אלא להוסיף, דיברתי בקריאת התורה, ועל זה נאמר, ועוזבי השם יכלו. עוזבי השם, מי שעוזב את האוזן, אז אם הוא עשה מים לדבר, אבל תשמע את עם ריפי, פתאום הוא מדבר עם חבר, הוא עזב את אוזנו בדבר השם והוא מדבר. על זה נאמר, חז ושלום, עוזבי השם יכלו מן העולם. דיברתי בקריאת התורה, דיברתי בקדיש, תסתכלו במשנה ברורה, בנודבב, מה הוא מביא שם, איזה סיפורים, איזה עונשים, שרמי ברחמה פגש את אליהו הנביא עם אלפי גמלים טעונים אף בחימה. הוא שאל אותו, למה אתה הולך עם זה? למי אתה נותן את זה? אז הוא אמר, זה אני הולך לשלם לאנשים שמדברים בקדיש. כמה פעם דיברנו בקדיש? כמה פעם דיברנו בחזרת השעת? אוי, למה זה מצטרף? וזה רבותיי, להוסיף, להוסיף כל חטא שאתה יודע שחטאת, להתוודות בפה מלא, זאת אומרת בשקט שאף אחד לא ישמע, להתוודות, לקבל על עצמו חרטה, אני מתחרט, אני מתוודה כך וכך עשיתי, ואני מקבל עליי לא לחזור לזה אחרת, להישמר, ואני אדיר גם אחרים, לא לדבר בקריאת התורה, לא לדבר בחזרת השעת, לא לדבר בקדיש. אנחנו נעורר אחרים, ואז תהיה לנו כפרה גמורה, וכך לעבור על זה לאט לאט, אחד אחד, והקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו שווים אליו, אנחנו מתקנים את עצמנו, וזה יום אדיר, יום אדיר, לא להסתכל, לא להסתכל. כמה עוד, כמה עוד, כמה עוד, מתי נגמר, מתי הולכים לאכול? זה הרי יום אוויר, יום כפרה, יום שאין כמוהו. רבי ישראל סלנטר אומר, אם היה יום הכיפורים אחד ב-70 שנה, זה היה דבר נפלא, ולא כולם היו זוכים לזה, לא כל אחד זוכה ל-70 שנה. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו כל שנה מלך מוחל וסולח לאבונותינו ולאבונות עמו בית ישראל, ומעביר עצמותינו בכל שנה ושנה, אבל רק בתשובה אמיתית, עם קבלה לאבא להשתנות, כך נסתדל, וכך נחשוב על הדברים, וכך נתקן את עצמנו ונתקן אחרים, ונזכה בעזרת השם כולנו ביום הדין לחיים טובים ולשלום.